שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום אנחנו מסיימים את השבוע העשירי של עיניים על עזה, זאת אומרת שההרצאה היום היא הרצאה 50 במספר, מה שגורם לנו לעצור רגע ולהתפעל ולהודות שוב לכל המומחות והמומחים, האקטיביסטיות, עורכות הדין, העיתונאים ומעל הכל אלה שהביאו בפנינו את סיפורם האישי. כאן גם כמובן להודות לכם, הקהל שלנו, שמתקבץ כאן בעקביות ובנחישות במציאות הזאת, ומתעקש להישיר מבט, לא להתעלם ולמצוא את הדרך לשים לכל זה סוף. היום מתארחת אצלנו פרופסור ליאת קוזמה, מהחוג ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית, שם היא גם מופקדת על הקתדרה להיסטוריה של הרפואה על שם הארי פרידנוולד. יחד עם דוקטור לי מרדכי, היא גם מפרסמת סדרת מאמרים בשיחה מקומית, אני ממליצה מאוד לחפש אותם ולקרוא אותם, ובמסגרת האתר Bearing Witness. ליאת תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה, מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לליאת. ליאת, תודה רבה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה שהזמנתם. אני אדבר על משהו מאוד ספציפי, על המלחמה שאסרה ישראל על ארגוני הסיוע, שהגיעה לשיאה ב-10 במרץ, ובעצם המסקנות שלה יקרו ממש בשבועות הקרובים. אז בעוד קצת פחות משבועיים, ב9 בספטמבר, יפקע הדדליין לרישום מחודש של ארגונים שעובדים בשטחים הכבושים, ותוך מספר שבועות, מספר לא ידוע מתוכם, לא יוכלו עוד לעבוד מול עזה והגדה וידרשו להוציא את עובדיהם הבינלאומיים משם. חלק, אפילו שעוד לא פקע הדדליין, חלק כבר קיבלו הודעות שברוח זו בשבועות האחרונים, שהם לא אמורים לפעול פה יותר ושהם צריכים להוציא במיידי את העובדים הבינלאומיים שלהם. אז מה זה הנוהל הזה שדיברתי עליו? ב10 במרץ 25, משרד התפוצות והמאבק באנטישמיות קבע נוהל חדש שעל פיו כל הארגונים שעובדים בשטחים הכבושים צריכים להירשם מחדש. הרשמתם מבוטלת והופכת להיות זמנית לחצי שנה, והם צריכים להירשם מחדש או לאבד את זכותם לעבוד בין הירדן לים. עכשיו, הדרישות של ההרשמה כללו רשימה של יעדים ואופני פעולה, וגם רשימה של כל התורמים, כל העובדים, כל הארגונים המקושרים וכו'. עכשיו, הקריטריונים שפורסמו בנוהל הזה, שקיים, אתם יכולים לבדוק אותו באתר משרד התפוצות, כוללים אי מעורבות של הארגון העובדים בו או התורמים לו בדה-לגיטימציה של ישראל, קריאות לחרם על ישראל, הכחשת היותה של ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית, או תמיכה או מתן מידע שעשוי להוביל בהגשת תביעות נגד ישראלים בחו"ל או בבתי המשפט הבינלאומי לצדק בגין פעולות צה"ל. כלומר, מה שהנוהל הזה קובע זה שארגונים בינלאומיים שפועלים במסגרת החוק הבינלאומי לא יוכלו לעבוד בישראל אם הם ידווחו על הפרות החוק הבינלאומי. בלון ניסוי ראשון היה בסתיו 2024, אחרי מכתב של 99 רופאים לביידן שבו הם דיווחו על מצב מערכת הבריאות בעזה, בוטלה הרשמתם של 6 ארגונים, והם לא הורשו להכניס יותר רופאים לעזה. הנוהל הזה בוטל, או האיסור בוטל אחרי מספר שבועות. בלון ניסוי גדול יותר היה בסוף 2024, הוצאה מחוץ לחוק של אונר"א. זה התחיל במסע דה-לגיטימציה כבר בתחילת המלחמה, עננה של חשדות לא מבוססים, גירוש העובדים הבינלאומיים וסגירת בתי הספר במזרח ירושלים, כמובן להשאיר ילדים בלי פתרון. ישראל ראתה כי טוב, ושהמחיר הבינלאומי של המהלך הזה, המחיר הבינלאומי וכמובן המחיר הפנימי הוא למעשה אפסי. ומכאן מגיע הנוהל, כאשר בעצם הארגונים כבר התחילו לדבר עם לי ואיתי כאילו בסביבות אותו מועד, והתקנו לגבי הדיונים הפנימיים שלהם, שבעצם מעלים חשש מאוד מאוד גדול
מהיכולת שלהם לעבוד. הטרגדיה היא שישראל מצליחה לתקוע טריז בין הארגונים השונים, במקום לגבש חזית אחידה. מתח קיים בין ארגונים שקשורים לאום וארגונים עצמאיים, בין ארגונים גדולים לארגונים קטנים, בין ארגונים דתיים לארגונים חילוניים, מייצר חשדנות ונכונות של חלק מהארגונים להתקפל. בעצם ישראל אומרת להם או שתשתפו פעולה עם המתווה שלנו, או שלא תוכלו להכיל אנשים, וזה דילמה שקשה להאשים ארגונים שניצבים משני צידי הדילמה הזאת. אבל בעיקר מעבר לעובדה שאין סולידריות פנימית בין הארגונים, אין להם את הגב של הממשלות שלהם. גם הממשלות שלהם וגם הציבור הישראלי נשארים אדישים. מה המטרה? המטרה היא בעצם להפוך את ה-GHF, את קרן הסיוע לעזה, לגורם היחיד שמכניס מזון לרצועה. ארגונים שמוכנים לעבוד עם ה-GHF ולתת לו את הסיוע שלהם, להעביר ל-GHF את השליטה בסיוע, ימשיכו לעבוד ברצועה, ומי שלא, לא יורשו לעבוד. זה בעצם ניסיון להפוך את כולם למשתפי פעולה של ארגון שפועל בחסות ישראלית ושליטה ביטחונית ישראלית, ואני לא ארחיב על המחיר הקטלני שלו, גם ברעב וגם בירי חי, במבקשי סיוע. אז מטרה אחת, ה-GHF, מטרה שנייה, להיפטר מידי ראייה חיצוניים שזוכים להקשבה מסוימת בקהל הבינלאומי, ובעיקר בציבור, והמטרה השלישית, להיפטר ממה שמהווה בפועל נוכחות מגינה, וראינו את זה השבוע עם המתקפה על בית החולים נאסר, שקורית חצי שעה אחרי שכל הרופאים הבינלאומיים יוצאים להשתלמות. מה ההשלכות? ההשלכות הן חיסול העקרונות ההומניטריים בחלוקת סיוע, כלומר אנושיות עם משוא פנים, עצמאות וניטרליות. ההשלכה השנייה היא חוסר יכולת להעניק סיוע גם בגדה המערבית, מי שיאסר עליהם, זה לא רק קשור רק בעזה, אלא גם באסון המתגלגל בגדה המערבית, ולבסוף, מתוך המערך ההומניטרי שנבנה ב100 השנים האחרונות, כבר משמש מודל למקומות אחרים בעולם, כלומר ישראל וארגונים, וה-GHF וארצות הברית מציגים את זה כמודל לייצוא. אז זה מה שהיה לי להגיד, ואני אשמח לענות על שאלות אם יש. תודה רבה ליאת, זה מרתק וזה המון אינפורמציה שאני לא ידעתי, לפחות יש לנו כבר שאלה ראשונה או שאלות ראשונות, האם יש ניסיון לגבש איזו פעילות מתואמת או לתאם איכשהו בין הארגונים כדי לצמצם את המתחים ביניהם שאת דיברת עליהם ולפעול כחזית אחת נגד התקנות הישראליות? כן, יש ניסיונות, הם מוצלחים במידה חלקית. כלומר, יש קואליציה של כמה עשרות ארגונים שמתנגדים למדיניות הזאת, אבל באמת בלי מנוף לחץ של האו"ם בעצמו, של ממשלות המערב בעצמן, זה פשוט רץ קדימה. מה שמוביל אותי לשאלה הבאה, שמה אנחנו יכולים לעשות נגד האיסור הזה? האם יש איזה שהם מנופים אפקטיביים שיכולים לשנות את המדיניות הזאת? נכון לעכשיו, לא מדברים על זה בארץ בכלל. זאת אומרת, הדבר הראשון זה להציף את הדיון הזה. בגלל שזה כל כך בירוקרטי, זה תקנות של משרד התפוצות, כאילו, זה נשמע כמו תקנות ועד בית, אבל זה לא, זה משהו מאוד גדול שהולך להציב את ישראל בשורה אחת עם לוב וסודן וסוריה של אסד, מבחינת איסור על ארגונים בינלאומיים. אז קודם כל לדבר על זה באופן פומבי. אנחנו נמצאים די בדקה ה-90, הדבר הזה, אנחנו כתבנו על זה כבר בתחילת אפריל, כמעט לא נכתב על זה מאז, אז בהחלט לדבר על זה, לכתוב על זה, לגרום לאופוזיציה לדבר על זה,
לא יודעת, משהו לפנות לגורמים בינלאומיים, כרגע כל דבר הוא יותר טוב ממה שקורה עכשיו. אה, וואו, שואל אירה אם אפשר, בהמשך לדברים האלו, אולי להקים ארגון ישראלי להגנה על הארגונים הזרים, שאולי ישמש איזשהו אמצעי להוציא דברים שהם לא יכולים להגיד, או דברים כאלה. זה מעניין, אני חושבת שיש ארגונים שנמצאים איתם בקשר, כמו גישה, כמו רופאים זכויות אדם, אז אני לא יודעת מעבר לזה, להקים ארגון, לא, זה משהו שדורש מומנטום, אבל לפעול במסגרת הארגונים הקיימים. יש כאן עוד שאלות, האם יש אפשרות לישראלים לפעול בגדה לפחות במקום הארגונים האלה? זאת אומרת, האם יש מקום שישראלים יפעלו? זאת אומרת, לא יש, רק למען הארגונים, אלא גם אולי להחליף את חלק הפעילות שלהם. אז כמה דברים. קודם כל, יש אנשים שפועלים בנוכחות מגינה, וחלקם למשל מביאים סיוע. אבל מה שהארגונים האלה נשענים עליו זה מערך של הפצה ושל תמיכה שהוא מעוגן בקהילה. זאת אומרת, זה לא משהו שאפשר עכשיו פשוט לבוא ולהחליף. זה קשור בעובדים בינלאומיים, זה קשור במשכורות לעובדים מקומיים, זה קשור במרכזים לוגיסטיים, זה קשור בפרוצדורות שכבר קיימות ופועלות בשטח. זה לא כל כך פשוט, זה לרכוש אמון של הקהילות המקומיות. שואלת גילי, איך הם מצדיקים את הקשר בין התקנות משרד התפוצות לבין עניינים צבאיים? מה מידת המעורבות של הצבא, הרמטכ"ל, בתוך הדבר הזה? אוקיי, אז אני לא זוכרת את הרשימה, היא מופיעה באתר של משרד התפוצות, אבל כך, הנושא הזה היה במשך המון שנים באחריות משרד הרווחה, ואחרי 7 באוקטובר, משרד הרווחה הפסיק להוציא רישיונות לארגונים בינלאומיים, משרד התפוצות והמאבק באנטישמיות השתלט על הדבר הזה, באמתלה של מאבק באנטישמיות. והמאבק באנטישמיות, אנחנו יודעים, זה מכסה הרבה מאוד דברים. עכשיו, מי שאמור לקבוע האם הארגונים יקבלו אישור או לא, זו ועדה שמורכבת בין השאר מנציגי שב"כ, מנציגי משרד הביטחון, משרד התפוצות ומתפ"ש, מפקדת התיאום לפעולות הממשלה בשטחים. אז וכבר ידוע לנו על ארגון שקיבל אישור בתנאי ש13 עובדים מסוימים לא יעבדו בו יותר, 13 עובדים פלסטינים לא יעבדו בו יותר. כך שזה בהחלט, יש מעורבות של השב"כ ויש מעורבות של מתפ"ש. שואלת עידית, שנמצאת בלונדון, אם איפה היא יכולה להשיג, אם תוכל לשלוח לה איזה מסמך, שהיא תוכל להציג בפני חברי פרלמנט, יש לה כנראה פגישות בנושא מה שקורה, אם יש איזשהו מסמך שאפשר להציג או להראות באנגלית, אם את אני יודעת חושבת על משהו כזה. יש באתר של משרד התפוצות וכו' את התקנות האלה באנגלית, ויש גם הודעה שהוציאו ארגונים ב9 באוגוסט, אם אני זוכרת נכון את התאריך, שבו הם מזהירים שתוך מספר שבועות ייפגע באופן משמעותי מאוד הסיוע לעזה ולגדה המערבית. יש לדברים האלה אולי לינק מתוך המאמר שלכם בשיחה מקומית, או? אני יכולה למצוא ולשלוח לך, ולא יודעת, כאילו בסדר. יעבירי הלאה. בסדר גמור, תודה. עוד הצעות פרקטיות של עידו, אולי אפשר לייצר מערכת של קבלני משנה ישראלים שיפעלו מטעם ובשם הארגונים הבינלאומיים. אז מערכת כזאת כנראה מתקיימת, אבל לא עם ארגונים ישראלים, אלא עם ארגונים שכן מקבלים אישור, זאת אומרת להעביר סיוע שנתרם לארגון מסוים ויועבר דרך ארגון אחר. יש גם ארגון ישראלי שמנסה לסייע, אני לא יודעת איפה הם עומדים היום. פעם קודמת שדיברנו איתם היה בחורף,
והמיקום שלהם היה אחרת, אני לא יודעת אם הם שינו את עמדתם, אבל הם כן מנסים לעזור. אמ, מה אני אשאל שאלה שמתה בעצמי, אבל מה שגם היה מאוד מעניין במה שאת אמרת, זה שזה, אם המלחמה הזאת, ובכלל המדיניות של הממשלה כבר שנים, היא ליצור הפרדה מוחלטת בין עזה לבין השטחים, בין הגדה, פתאום פה זה יוצר איזשהו חיבור ביניהם, בין הפעילים, זאת אומרת, האם יש איזה שינוי של המבנה, או מצד הכיבוש, או מצד הארגונים, שמחבר בין הפעילות בגדה לפעילות בעזה? אני לא בטוחה. אני חושבת שהתשתית היא עזה, ועכשיו מבקשים להרחיב אותה. מה זה אומר? אני עוד לא יודעת, כי זה עוד לא קרה. אבל יש כל מיני ארגונים שכבר מ-2 במאי לא יכולים להכניס שום דבר לתוך עזה, אפילו שהם לא קיבלו איסור רשמי, אפילו שהם לא נמחקה הרשמתם. אבל ברגע שרשמית הם כבר לא יהיו רשומים, יתחיל איזשהו תהליך מתגלגל בגדה. מה לגבי עתירה לבג"ץ? היה לכם ניסיונות משפטיים לפנות? את יודעת עליהם? דיברנו עם עורך דין שייצג את הארגונים. בעצם מה שקורה זה שחלק מהארגונים נאסר עליהם לפעול והם הגישו בג"ץ, חלק מחכים בעצם להחלטה בעניינם על ה-deregistration, ורק אז הם יוכלו להגיש בג"ץ. בג"ץ לפעמים נותן סעד במקרים נקודתיים. אנחנו יודעים שבג"ץ, עם כל הביקורת ועם כל התמיכה, בג"ץ של היום הוא לא בג"ץ מלפני 7 באוקטובר. ולראיה בג"ץ ההרעבה, שלדעתי עדיין תלוי ועומד. שואל אילן, איך נגלה מי החברות או המיליארדרים שעובדים יחד עם מה-GHF, הישראלים, זאת אומרת, מי החברות הישראלים שעובדים יחד, או אולי מרוויחים מה-GHF, והאם יש אופציה לנסות להשיג את המידע הזה בדרך משפטית? פה אני לא יודעת. זו לא פעם ראשונה שנשאלתי ולא נתקלתי במשהו ברמז לתשובה. אוקיי. שואלים אם יש ארגונים שמנסים לעזור, שאנחנו יכולים לעזור להם. אם את יכולה להגיד לארגונים שאת יודעת, אם אפשר להגיד אותם. אני לא יודעת מה אני יכולה לומר, כי חלק מהארגונים דיברו איתנו אוף רקורד. ברור. אז באמת להציף את זה, לדבר על זה יותר. כן, כותבת לי, יש כיום רק 8-9 ארגונים שבכלל מקבלים אישור להכניס סיוע לעזה, ושחלקם ארגוני אום. את יכולה לדבר על זה עוד קצת, כאילו, מי היום פועל בעזה? אני לא יודעת, הדברים האלה הם הרבה פחות שקופים ממה שהם היו לפני התמוטטות הפסקת האש, אז קשה לדעת מי הארגון, אני לא יודעת מי הם הארגונים שמאפשרים, שאפשר להם. שואלת גילי, היא אומרת, היא מתנצלת על השאלה התמימה, אבל היא אומרת, מה בעצם המטרה של הפגיעה בארגוני הסיוע? האם זה דרך לא ישירה להרעיב? האם זה נעשה במודע? בעצם בעצם הרעיון הוא להחליף את המתווה של הסיוע, שהעקרונות שלו הם אנושיות, לא משוא פנים, ניטרליות מהצדדים הלוחמים וכולי וכולי, להחליף אותו ב-GHF. GHF זה מתווה שבו, שבעצם מוכפף למטרות הצבאיות הישראליות של טיהור אתני. כן, אין ל-GHF רשימה של זכאים שעושים וי, כאילו זה מה שהיה באונר"א.
היית מגיעה, המשפחה שלך רשומה ברשימה, עושים וי, מוודאים שאת מקבלת, אם מישהו לא מגיע, מוודאים למה הוא לא מגיע, המטרה היא לתת סיוע לאנשים במקום שבו הם נמצאים. GHF לא. עכשיו במרץ, נציגים של חברות שבסוף הפכו להיות GHF פנו כבר לארגוני הסיוע ואמרו להם או שתכפיפו או שתיתנו לנו את הסיוע ואנחנו נחלק אותו בעצמנו, או שלא תוכלו לפעול יותר, וכמובן הארגונים בשלב הזה סירבו. אז זו המטרה המרכזית. אני גם דיברתי על מטרות אחרות, הם עדי ראייה, הם מדווחים מספרים, הם מדווחים הפרות של זכויות אדם, הם מדווחים הפרות של הדין הבינלאומי, ולכן הם מטרד. ליאת, זמננו תם, זה היה מרתק ומאוד מאוד חשוב. אני חושבת שעזרת לנו מאוד בזה שנתת לנו אינפורמציה כל כך ברורה ומדויקת, ואני חושבת שברור גם מה התפקיד שלנו עכשיו, שזה באמת להדהד את זה ולהפיץ את זה ולנסות להפעיל לחץ. אז אני באמת מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו היום ועל כל האינפורמציה הזאת. אני רוצה לציין גם לסיום השבוע העשירי, אנחנו יוצאים להפסקה בסוף השבוע, לסיום השבוע העשירי אני רוצה גם לציין שהאתר שלנו שודרג והוא יותר נגיש וב3 שפות, יש בו את כל ההקלטות עד כה, גם ההקלטות של היום יהיו כבר בסוף השבוע, אנא הפיצו אותו הלאה. כמו כן יש לנו צוות מתנדבות נמרץ שעוסק בתמלול ותרגום ההקלטות לאנגלית, לערבית, לצרפתית, גרמנית וספרדית. אני לא יכולה להגיד את שמות של כולם עכשיו, אבל אני רוצה במיוחד להודות לאירה אברמוב, שהוא אמון על התפעול של האתר היוטיוב והעלאת כל ההקלטות ועושה עבודה מדהימה, למיכל קסטרו שעשתה ניסים עם האתר, וליובל רוטמן שמנהל את כל מערך התרגומים. תודה רבה לכם על כל העזרה. הצטרפו אלינו בשבוע הבא, שבוע 11 של עיניים על עזה, ביום ראשון בשעה 2. תודה רבה ולהתראות.